התשתית. כמו שאתם רואים, אני גם נמצא מאחורי רשת גדר ומאחורי הרשת של כדור אף בחול. כדור אף קוראים לזה. רשתות. רשת חברתית. דייג, שהוא רוצה לתפוס דגים, הוא מטיל רשת. רשת חברתית. דייג שרוצה לתפוס דגים, מטיל רשת. רשת חברתית. דייג שרוצה לתפוס דגים, מטיל רשת. האם יש איזה דייג מאחורי הרשת החברתית? שאלה. לדעתי יש. דייג. אותיות דלת יוד גימל. דייג. גיד. או יא. חברים וחברות, רוצה להגיד לכם, יום שישי הייתי בטיול בערי ירושלים. עכשיו אני יוצא מבאר שבע, דרך שאני עובר את בית קמה, ים הזה גבר אחר לגמרי. ואיך שאנחנו חוזרים, עוברים אל בית קמה, נהיה מזג אוויר אחר לגמרי. מה זה מזג אוויר אחר לגמרי? עד בית קמה, שמש, מבית קמה, גשם ועננים. זה מדהים בארץ, איך כל אזור גיאוגרפי, יש לו אקלים אחר משלו. באמת, אתה מגיע לבאר שבע, כאילו קיץ. אתה מגיע, אתה עובר את בית קמה, ממש נהיה חורף. גשם, גשם אמיתי, כזה שיורד בבאר שבע פעם ב. אז אמרתי לעצמי מה נסגר. אמרתי לעצמי, כגדילה, אפשר תחוצ'ט וכל זה. אמרתי לעצמי, מה נסגר, מאדר פאקר, עם המזג אוויר. ומה שאני רוצה להגיד זה שהיה נחמד אם היה יורד פה קצת גשם, מטפטף פה, מרטיב פה את כל הדרום. מרטיב פה את האקליפטוסים. מרטיב פה את המדשאות. לא ככה. אז אם אתם ברשת חברתית, תחשבו על זה שכנראה יש איזשהו דייג שמטיל חכה בשביל לתפוס דגים. עד כאן אני מחזיר את השיגור לעמדת השידור, לעשות את הבירור בעמדת הבידור. Oh yeah.